פיליפ אל הדקפוליס. ממש בגיא הזה רץ בין השטח היהודי והשטח הנוכרי. למעלה השרידים של חלק מהמנזר הבוקר. אז אני אוהב לצחוק, תצחקו על איזה צוק יש שם. אני אומר, אם זה המקום הנכון, אז החזירים רצו לאורך הצוק, תחצו למטה, והתגלגלו, ואז הם רצו 400 מטר ונטבעו בתוך 20 סנטימטר של מים. אבל זה לא מה שמופיע במשרה, בתוך שלולית. וזה לא מה ש... כי שם, דווקא שם, בשפן של, של הגיא שם, יש שם מים מאוד מאוד רדודים. רדודים. כאילו, לא צריכים להיכנס לאיזה מים, עד שמגיעים לגובה של בן אדם, למשל. אז זה, זה לא מקום לטבוע בכלל, אי אפשר. אז איפה כן יכול להיות? אמנם אנחנו נצטרך להיות קצת בגשם, אבל אנחנו אולי לא נצטרך לרדת מהאוטובוס, אבל כאן לדעתי לא תהיה ברירה כל כך, כי יש מלא עדים פה. The seeing is believing, yeah, you have to, they're going to steam up.